תלמידים, 7 כיתות י', 8 כיתות י' א' ו-6 כיתות י' ב'. הרבה מאוד אוהדים יש לכם כאן. אני באמת חושב שזה דבר מבורך לחזק את הקשר עם הקהילה, והלוואי שיהיה לנו כל שנה. גיא. רגע. ליאון. אנחנו מאוד צריכים להגיע לבית ספר אור דרכי. סקופ קטן, אני גם למדתי כאן. למען הקהילה, למען החברה, יש לנו את הפרויקט של הווינר, לבוא, לבקר, ויש הרבה דברים משותפים, גם לקבוצת כדורגל וגם לתלמידים, שחלק מהתלמידים גם לפני גיוס. אז אני רוצה לאחל לכם בהצלחה. בצבא יש משמעת, פה בכדורגל, ותלכו. אני מאמין שרוב השחקנים כאן, רוב התלמידים כאן גם, יש חלק שהם שחקני כדורגל במחלקת נוער, אני רואה. קודם כל לימודים, כדורגל, ושיהיה לכולם בהצלחה. טוב, אנחנו שמחים להיות, להתארח פה בבית ספר. אני חושב שזה חשוב למען הקהילה שאנחנו מסתובב בין בתי הספר, בין מקומות אחרים שצריכים את הקירוב הלבבי הזה. כמו שאיציק אמר, הכל מתחיל ונגמר בעניין של משמעת, אם זה משמעת עצמית, אם זה משמעת בבית ספר, משמעת בכדורגל. בסך הכל לא נותר לי אלא לאחל לכל האנשים פה הצלחה בהמשך דרכם, לכיתות י"ב עכשיו, אנחנו? יש פה י"ד, יש פה י"ד. אוקיי, אז לאלה שמסיימים, שיהיה להם בהצלחה בצבא, מי שהולך, וכמובן לכיתות י' י"א, בהצלחה בבגרויות. המטרה שתגיעו, אנחנו צריכים עוד אוהדים, אז נשמח מאוד לארח אתכם ולראות אתכם במגרשי הכדורגל אצלנו. ואלה שאוהדים קבוצות אחרות, כמו מכבי תל אביב ובית"ר ירושלים, נשמח לראות אותם גם במגרש של עכו. היא לא מקבלת חולצה, היא אוהדת בית"ר, היא לא מקבלת. מה זה, אתה מצלם אותנו? יגאל. יגאל, קיצור. It's like a winner. Yeah!